שיבוצים! אני נועה, ביקשתי מנשה ובעזרת השם אני אקבל מנשה. אני גם ביקשתי שומרון ואני אקבל יהודה. איך היא בטוחה? אני שובל. הקוטי. אמרתי מנשה ושומרון. אולי בעזרת השם מנשה, בעזרת השם מנשה. יודעת מה? מנשה, אני אקבל מנשה. אמן. אני אבישג, עוד לא נכנסתי להיריון, אני רוצה יהודה ובינתיים אני מזיעה בתחת. אני אינס, אני רוצה שומרון או מנשה ואני אקבל בתחת. כן. אני תהל, ביקשתי שומרון, אני אקבל הציון. אני סתיו, אני רוצה מנשה או שומרון, ונראה לי שאני אקבל שומרון. אבל אמן מנשה. בעזרת השם! קיבלנו אפרים. קיבלנו שומרון! קיבלתי את ציון! אני אכלתי זין בתחת. אמרתי או לא אמרתי? אני אכלתי זין בתחת! היא קיבלה? יהודה!